היי בני. היי לי, מה העניינים? הכל טוב. מה מביא אותך אליי היום? החורף. מה רוצה לעשות? מה? צ'ולט, ברור. בטח. אז באתי למומחה מספר 1 שינחה אותי איזה נתחים צריך. אוקיי, בסדר. אז אני אציע לך כמה נתחים, מאחר ואני קצת מכיר אתכם, מה לקחת. מאחר ואני יודע שאתם אוהבים עם מעט שומן, אבל צריך קצת, אז אנחנו נבנה את זה ביחד. אז אני אתן לך קודם כל את הרוב מהאונטריב, שאת כבר הכרת אותו. נכון. אני אתן לך קצת אוסובוקו, שהיתרון שלו שהוא מגיע גם עם עצם מח, ואנחנו צריכים עצמות מח, זה טעים מאוד גם למי שחושש משומן. אוקיי. ועל אפך וחמתך אוסיף לך שפונדרה שמנמנה וטובה, שתכלס היא עושה את הצ'ונט, כי מי שהמציאה את הצ'ונט הייתה ענייה ועצלנית. עכשיו שפונדרה זה הבשר הכי זול, אבל הוא פנטסטי. יש בו שומן, עצם, במקרה הזה סחוסים ובשר, והוא עושה את הצ'ונט. מה לגבי קישקה? חלק אוכלים עם גלוטן וחלק בלי, אז מה אתה מציע? יש קישקה ללא גלוטן מצוין. אוי, נהדר. כן, אנחנו אז עושים... אני אעשה 2 סירים פשוט. כן. מצוין. יש לך קישקה ללא גלוטן. את לא חייבת 2 סירים, את יכולה לעשות אפילו בסיר אחד לכולם. הקישקה ללא גלוטן מבוסס על קמח ללא גלוטן, וכל השאר אותו דבר. פנטסטי הוא יוצא. בסדר, לא צריך להשתגע, יש הכל. נהדר. יופי. אז קדימה, בני, תארוז לי. תודה. ביי.